טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו בשרטון Save the World. אולי זה יהיה אפילו לייב. אחי, אתה רוצה כבר להתחיל? ביזי. טוב, אז תצפו באופיר צ'יק. טוב, אני צריך, כי אין לי חומרים, ואני צריך שביזי יתחיל. אז חכה רגע שיתחיל. אפשר כאילו? חבר'ה, אני בטלפון, אין לי כוח. אני עייף. הוא יביא 6 סטאקים, הכל טוב. אתם מכירים את הסדרה נרוטו? אז נרוטו. מי שמכיר, טוב לו. מי שלא מכיר, גם טוב לו. כן. היי, רות. מה אמרת? אני די דרה. עליי יש כמה, אני צריך אותם כאילו. איזה דרים. ביזי, תיכנס ותביא 6 סטאקים חומרים אליו, הכל טוב, אני אביא לך זה. ביזי, תביא לו 6 סטאקים, ביזי, תביא לו. ביזי, תדריב פה 6 סטאקים. אני אסואל בעל טיסת הזנבות. אצלי כאן. אתה בורוטו. כן, חומרים. אני אביא לך ברזלים, ביזי. בום. תסלרף. תהפך לסקלטון. כזה. ואז הוא ידע סקלטון. ואז בום. ואז אתה זומבי. בקיצור, אנחנו הערוץ הכי מצחיק בארץ. לא באמת. תראו. אם זה משעמם. פישן? ביזי, תביא לו פישן. סכין. 1, 2, 3. זה לא סכין. עוד 3, ביזי, עוד 3. אני הבן אדם הכי חזק בהיסטוריה. זה לא נכון. גלה. תביא לו ברייקו. שם ביזי, נביא לך, אני אפצה אותך ביזי. ביזי. אתה איתי. אני מבטיח לך, מבטיח. ביזי, זה פעם מאוד טובים, נו, אין עוד כל היום. ביזי, עוד אחד, בחייאת רבאק. עכשיו אמרת. רגע, אמרנו גם משחק לבנים. Do you like me? בואנה! לא, די. מאמה, רגע, בוא, אני מביא לך. היי! אחי, הוא שם סתם. זה מעניין. אופיר! טוב, רגע, סליחה. יחסמו אותם. אני מזמין אותו רגע לפארטי. בואנה. אם הוא גבר שיאשר, אם הוא גבר. הוא גבר וחצי. ביזי, בוא תיקח, ביזי, סתם, בוא תיקח. בוא נביא לך חומרים, רוצה את האפישן שלי? ביזי, בוא נרוצה מקרות? יופי. סתם. אני הולך רגע, אל תיגע. אני מביא לך דברים, לא לגע.
לא לגעת, אחי, לא לגעת. מביא לך את השתי חרבות בין האחים לדורות במשחק. בורוטו זה בודה. ויש אחד שאני ממש אוהב, אז... אופיר באוזניות. אז תדעו, הוא לא שומע אותי. גם אם אני אצעק לו אופיר באוזן, הוא לא ישמע. אחר כך. טוב, ואני צריך לסגור את הסרטון, ביי.